כן. יכול להיות שזה סתם פתח לי? הנה עכשיו בסדר. היי, היי. לא, יש פה, וזה. תיגשי לה, כן, בסדר. שלום. ואני... היי. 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 שלום. יו. כולם... כולם פה? שלום. שלום. היי. איזה נחמד. לא רואה אותם. בינתיים את המיקרופונים טיפונת פתוחים, וניתן עוד אפשרות לכמה ככה אנשים להיכנס. נפתח פה. היי. איזה נחמד. כיף. ממש כיף. בילוי. משהו אחר. נכון. גיל, אתה פה? זה גם לגברים? וגם לגברים. בוא נראה אם גיל פה. טוב. אז בגדול עושים את זה כדי הרצועה, מסכים עם הנוער, יש פה יתרונות, קראתי את זה לסיבובים, ובעיקר הרבה מאוד תושבים, באמת יהיו כמה, אנחנו נחכה עוד כמה דקות. לפי סרט פריפות, אני רוצה שם באפשרות. נשאיר שקופית רקע. תדלת כניסה. כל היום. איזה כיף. ממש כיף.
מספר של שמות הילדים. מה? טוב, ניקח עוד כמה דקות, נחכה עוד כמה דקות, אני שנייה הולכת להביא משהו. כבר חוזרת. יא. איריס, ניב, מה קורה? בסדר, מה שלומך בימים אלו? בסדר, בסדר גמור. אה, כמה שאפשר. כן, נכון. שלום לכולם. אז לדעתי אנחנו נתחיל. אה, אצלי זה מקוטע או אצלכם? מה? מה את אומרת? יכול להיות שאני צריכה לעשות רילוקיישן, בוא נראה. שאני חושבת שאני צריכה לשנות מיקום, כי אני כנראה נמצאת באזור עם האינטרנט עושה מאותגר. אתם רואים אותי רצוף? כן? רואים עכשיו טוב, כן. אוקיי. אז טוב, בסדר. שלום לכולם. אנחנו נשמח, גם אני וגם איריס, לראות קצת פרצופים ולא קוביות שחורות, או קובייה עם מעות. אבל תרגישו בנוח. כן, אבל תרגישו בנוח. אז אני מאוד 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 שמח ומתרגש, ואני אספר לכם, למי שעכשיו נמצא איתנו, שאיריס, היא הייתה המורה שלי, בקורס מאמני, נקרא לזה אירובי וחיזוק, זה היה נקרא אז, מחול אירובי וחיזוק. אני לא אגיד את השנה, כי זה יחשוף את הגיל האמיתי שלנו, ואני משקר כבר כמה שנים לגבי הגיל של עצמי. אז, אבל איריס הייתה המורה שלי, ואני הייתי מטורף עליה, אני עדיין מטורף עליה. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם איזו סגירת מעגל מרגשת ובאמת מספקת יש, שהזכות שלי שאיריס בעצם עכשיו ואני, הסטודיו שלי, סטודיו גילספנס, משתפים פעולה, והסנונית הראשונה של השיתוף פעולה הזה זה בעצם הרצאה שדיברתי עם איריס ואמרתי לה כמה קשה לי במצב מבחינה תזונתית ואיזה אתגרים
ואכילה רגשית, ובולמוסי אכילה, ומה כן ומה לא, ואז כזה עשינו חושבים ביחד, והרעיון של לעשות הרצאת זום של איך לעכל תרתי משמע את המצב, הרעיון הזה נולד, והוא מוגש לכם באהבה גדולה. אז איריס, תודה רבה, ובאמת הזכות היא כולה שלי, שלנו, ואני בטוח שמחכה לנו הרצאה מאוד מאוד מעניינת, ויאללה, נצא לדרך. יאללה. טוב, אז אני לא רואה את כל הפרצופים של כולם, ומי שאני מכירה אז אני מכירה, ומי שאולי חלק מהאנשים מימי הזוהר של סטודיו בי של פעם, אבל הערב הזה אני בכובע קצת אחר. העיניים שלי נודדות כי אני מסתכלת עליכם וגם על המצלמה, אז אני מתנצלת אם זה נראה שככה. וזה שאנחנו מתכנסים פה היום לערב שכזה, זה לא מובן מאליו, לא באופן כללי ובטח לא לאור התקופה הזו. אז אני אציג את עצמי למי שאני לא מכירה. שמי איריס מולכו, אני דיאטנית קלינית ואני גם מדריכת אירובי, פחות ופחות, אבל הרבה מאוד שנים, וזה באמת הבסיס להיכרות של גיל ושלי. ואני שמחה לראות את כל מי שהגיע לפה, ואנחנו נתחיל קצת לדבר, כי האירוע הזה והתקופה הזו שעברנו ועדיין עוברים, באמת לא דומים לשום דבר שפגשנו, ואני כחלק מהמדינה הזו עברתי עם כולם, וגם כדיאטנית יצא לי ככה להסתכל על הדברים קצת מהצד ולראות שבסוף יש לנו הרבה מהמשותף, הרבה שונה והרבה מהמשותף. וזה יהיה נחמד לדבר קצת על מה עובר עלינו באופן כללי, ומה אולי עובר על כל אחד מאיתנו, אחת מאיתנו באופן אישי. אוקיי. אז על מה אנחנו בעצם נדבר? אז מה שאותי מאוד הנחה בערב הזה, זה מצד אחד להציף מידע, וניסיתי ללקט דברים שיהיו מאוד רלוונטיים ואקטואליים ובעיקר פרקטיים, כלומר שאפשר יהיה להשתמש בהם, ולהסתכל גם על מה קורה לנו באופן כללי, כמדינה, כאנשים, אבל בתוך התהליכים שלנו כבני אדם ובהקשר התזונתי, ושכל אחד מתוך המקום הכללי הזה תוכל ויוכל לקחת את מה שמתאים להם, כי בסופו של דבר אני מאמינה הרבה לפני ההרצאה הזאת שיכולים להיות הרבה המלצות והרבה תהליכים והרבה גישות פנטסטיות, אבל אם המהלך לא מתאים לי, לא פוגש אותי במקום שמפעיל אותי, אז זה מידע נחמד והוא לא שימושי לי. אז אני אציף פה הרבה מידעים והרבה המלצות, ושכל אחד ואחד ייקח מה שמתאים להם. מתוך הטיפים וההמלצות הכלליות, אני חושבת שאפשר ללקט דברים שמתאימים לי, ואני חיפשתי דווקא דברים שלא יהיו ככה יותר מדי קשים ליישום, ושלא עכשיו צריך להפוך עולם ולעשות שינויים מקצה לקצה. לפעמים קצת שינויים זה כל מה שמספיק, אנחנו ניתן דוגמאות. זמן לשאלות, אני כן אוהבת לשמוע שאלות תוך כדי, לפעמים מתוך שאלות של אנשים אני יכולה להבין לאן לקחת את הנושא מסוים, והרבה פעמים שאלות באמת משקפות לי איזשהו עניין כללי. אם אני רואה שיש שאלות יותר מדי תוך כדי תנועה וזה מסרבל לנו את התנועה, אז נעצור את זה ונשמור זמן לשאלות בסוף, או שתציפו את זה בצ'אט. אז אני אומרת, נתחיל, דוגמאות, שאלות, חיבוקים. אתם לא צריכים אותי כדי לספר לכם שאנחנו מצויים במצב של סטרס. האירוע הזה שאנחנו עברנו, כפי שאמרתי קודם, לא צריכים אותי כדי לזהות את המצב, הוא לא דומה לשום דבר אחר שפגשנו, ובאיזשהו מקום אנחנו פוגשים גם איום אמיתי וגם רגשות שונים
שלא פגשנו חלק מאיתנו אי פעם, רק שמענו על הרגשות האלה, באמת איזושהי חוויה ראשונית, מיידית של איום. בימים הראשונים אנחנו ממש לא ידענו מה קורה, נכון? כאילו כל דבר, כל אופנוע שעבר, כאילו הסתכלנו טוב טוב לראות שאין איזה מחבל עליו, כל טנדר לבן נראה חשוך, כל רעש הקפיץ אותנו, הייתה לנו חוויה אמיתית ומוחשית של סטרס קיומי. המפגש הראשון שלנו כבני אדם עם מצבים של סטרס קיומי, אוקיי? איזשהו איום קיומי מוחשי, חוזר בסיפור לימי האדם הקדמון. עכשיו, יהיו הרבה נקודות שאני אעלה את האופציה האבולוציונית, כלומר איזושהי השוואה והקבלה לאדם הקדמון, ואני לגמרי מודעת את זה שאנחנו כבר מזמן לא אדם קדמון, אנחנו חיים אורח חיים מודרני, אבל עדיין ה-DNA שלנו, הגנטיקה, תהליכים אבולוציוניים, תהליכים פיזיולוגיים ראשוניים, הם אותו הדבר לאדם המודרני ולאדם הקדמון, ולכן אנחנו גם ניתן אותו בתור דוגמה. וכשאנחנו פוגשים איזשהו איום קיומי, המנגנון שמופעל אצלנו בגוף הוא מנגנון עתיק וראשוני, שנקרא fight or flight. במצבים של איום קיומי, הגוף שלי, רגע, אני רוצה שנייה לעצור. אני יכולה לדבר על תזונה המון, הרבה, ואני יכולה גם קצת להתפזר, אבל החלק הזה שאני אדבר קצת באופן תיאורטי, הוא לא כדי להציף פה ביוכימיה ולדבר על תהליכים מורכבים מדי, אלא בעצם להסביר מה קורה לנו באופן כללי בגוף, ואיך תהליכי גוף נפש בעצם אנחנו יכולים לראות אותם שהמקור שלהם, כל המושג הזה של גוף נפש, חלק ממנו לפחות, יושב על איזשהו משהו שקרה לנו שהוא סופר דופר מוחשי. הדבר הסופר דופר מוחשי גורם לנו לנהוג בדרך מסוימת, שגורמת לנו להרגיש בדרך מסוימת ביחס להתנהגות שלנו, ומפה יכול להיווצר איזשהו לופ, ואם אני אקח צעד אחורה ואני קצת אבין מה קורה לי, לא כבד מדי שוב, אם אני קצת אבין מה קורה לי, אולי אני אוכל להיות קצת יותר סלחנית כלפי עצמי, אולי אני אוכל להתאים את המטרות שלי לתקופה הקרובה ביחס למה שקורה. אז אני מציפה פה דברים, אני רוצה לדבר באמת על 4 שחקנים ראשיים שכנראה כולכם כבר שמעתם את השמות שלהם פה ושם, רק כי זה מעניין וכי זה רלוונטי וכי בסוף אפשר לקחת כל אחד מה שמתאים לו. אז כשאנחנו פוגשים סטרס קיומי, כמו שפגשנו באירועי 7 לאוקטובר, החוויה הקיומית צפה ועולה. דוגמה, מה שקורה לנו בגוף, כשאנחנו פוגשים איזשהו איום קיומי, מדובר פה במנגנון הישרדותי עתיק שנקרא fight or flight, אוקיי? אנחנו ניתן כדוגמה את האדם הקדמון שפוגש את הנמר, אני מטיילת לי בג'ונגל, רואה נמר. בשבריר של שנייה אני צריכה לקבל החלטה, אוקיי? האם אני בורחת או נלחמת. יש גם אופציה של קיפאון, אבל לצורך העניין ההיערכות הגופנית היא אותה היערכות. בשבריר של שנייה המוח שלי צריך לקבל החלטה, האם הוא בורח או נלחם. ובאותו שבריר של שנייה הוא צריך לגייס לא את 100% הגופני שלי, אלא הרבה יותר מזה, כלומר את המקסימום שאני יכולה לגייס לפרק זמן קצר, קצוב, שבו אני נלחמת על חיי, או בורחת או נסה על חיי, כלומר איזו הצפה מאוד משמעותית של עוצמה ואנרגיה לפרק זמן קצר. ואיך אנחנו בעצם עושים את זה, את ה-fight or flight הזה? פה מתחילים להיכנס 4 חברים, 2 ראשונים ו2 שהצטרפו אחר כך. יש לנו הפרשה של מה שנקרא הורמוני לחץ. אנחנו פה במצב של סטרס אקוטי, של איום קיומי. הגוף מפריש הורמוני לחץ. מה ההורמונים האלה עושים? מה האדרנלין עושה? בשניות אני מציפה את הגוף באדרנלין כדי שמה? כדי שלחץ הדם שלי יעלה, כדי שהדופק שלי יעלה, כדי שהשרירים שלי יוכלו לזוז מהר, כדי שאני אוכל להילחם או לברוח. מדהים, נכון? זה מנגנון מדהים, זה בעצם מנגנון הישרדותי. כדי אז אני קוראת לאדרנלין הורמון ההישרדות. אני אוהבת לתת להם שמות. הוא הורמון ההישרדות, הוא בשניות קם, הוא נותן לי את יותר מה-200% שאני יכולה לתת, את המקסימום שאני יכולה לתת ברגע נתון. כדי לספק אנרגיה לתהליך הזה, למהלך המאוד, זה לא תהליך, למהלך מיידי, אני צריכה
אנרגיה זמינה ועכשיו, וספק האנרגיה המיידי והכי קל לשימוש לאדם זה, כולם ביחד, סוכר. אני צריכה הרבה סוכר ואני צריכה אותו עכשיו. אז יחד עם האדרנלין, יש לנו עוד כמה הורמונים, אנחנו מדברים על 2 הורמונים עכשיו, אדרנלין וקורטיזול. בטוח שמעתם, אתם אומרים מישהו שהוא באדרנלין גבוה, קורטיזול, פעם איזה רופא שלח אתכם, קראתם באיזה ynet שהאדם המודרני יש לו קורטיזול גבוה, נכון, הוא הורמון של לחץ, הוא הורמון האנרגיה, הוא ההורמון שמאפשר לגוף שלי, עכשיו כדי לשרוד, מכה של סוכר, הוא מרים לי את רמות הסוכר. מדהים, זה מה שאני צריכה ברגע נתון כדי להציל את החיים שלי. אממה, 2 ההורמונים האלה אני זקוקה להם לאקט הישרדותי. אני זקוקה להם בהפרשה גבוהה לפרק זמן קצר וקצוב. מה קורה כשהאיום לא הוסר? עכשיו, איום יכול להיות איום מאוד מוחשי, נמר בג'ונגל, מחבלים, מישהו שמאיים עליי עם סכין, זה לא עניין של פרשנות. יש פה איום אמיתי ומוחשי על הקיום שלי. אבל אחרי שאמרנו את המילה פרשנות, חוויית האיום יכולה להשתנות מאדם לאדם. כלומר, את ואני, שתינו נעבור את אותה הסיטואציה, אני אגיב באופן מסוים, ואת תגיבי באופן אחרת, שאם אפשר גם לקחת את זה כאמירה רחבה יותר, זה נכון לגבי המון דברים. הפיזיולוגיה, הביולוגיה עובדת בצורה אחת, אבל התפיסה שלנו של סיטואציה והתגובה שלנו אליה יכולה להיות מאוד שונה. ואם אנחנו בעצם עוברים ממצב של איזשהו סטרס קיומי, שעדיין אני נשארת ברמת מתח מאוד גבוהה, אנחנו יכולים להסתכל על זה כמשל לחיים המודרניים, שבה שאנחנו חיים כל הזמן ברמת מתח גבוהה, אז כל הזמן יש לי הפרשה גבוהה של קורטיזול ואדרנלין וקורטיזול ואדרנלין, אבל גם מה שקורה לנו, אני רוצה להתרכז דווקא בתקופה הזאת, מה שקורה לנו בתקופה הזאת, זה שממצב של איזושהי חוויה או איזשהו איום קיומי ומוחשי ומיידי, אנחנו עוברים למשהו שהוא יותר מתמשך, למשהו שאנחנו לומדים לחיות עם הסיטואציה הזאת, אבל היא סיטואציה של מתח גבוה. אנחנו חווים איזושהי חוויה שאנחנו קוראים לה סטרס כרוני, מבדילים בין מצב אקוטי, מיידי, בוער, מסוכן, לבין מצב כרוני, יומיומי ומתמשך. פה מתחילה להיות הבעיה, הגוף שלנו אמור לעבוד עם 2 ההורמונים האלה במצב אחר, כשהם הופכים להיות יומיומיים, יש לנו השפעה משמעותית בכמה מישורים, ופה זה כבר מתחיל להתקשר לנו גם לאיזושהי חוויה של אותו גוף נפש, של אותו ריקוד בין מצב תודעתי לבין התנהגות. כשקורטיזול גבוה לאורך זמן, הוא מקושר עם תחלואה. יש לנו ירידה בחיסוניות שלנו, מערכת החיסון שלנו מדוכאת. במצב שאנחנו בחוויה של סטרס קיומי, יש לנו דיכוי של מערכת אחרת. יש לנו דיכוי של מערכת העיכול. כדי שהגוף יתגייס לטובת הצלת נפשו או בריחה על חייו או לחימה, כל שאר המערכות מדוכאות. אין לי תיאבון. כשמישהו מאיים עליי עם סכין ברחוב, המחשבה האחרונה שעוברת לי בראש זה מעניין מה בא לי לנשנש, כאילו זה ממש לא שם. לכן יכולנו לראות, אגב, בימים הראשונים של הלחימה, אני לפחות יכולתי לשמוע ולראות שאצל הרבה מאוד אנשים התגובה הראשונית מה הייתה? מאנץ'? לא, התגובה הראשונית הייתה אין תיאבון, בחילה. יש כל אחד והתגובה שלה ושלו, יש אנשים שלא עברו את השלב הזה. איך שהתחילה בלגן, בום, אכילה רגשית. לא, אבל אצל הרבה מאוד אנשים, באמת שמעתי, התגובה הראשונית הייתה, למי יש תיאבון? מי חושב על אוכל? זה כדי להציל את החיים שלנו. כשהאדרנלין נשאר גבוה אבל מתחיל לרדת, הקורטיזול נשאר גבוה ומתחיל לרדת, אבל רמות הסוכר נשארות גבוהות. אני כאילו קצת חוזרת אחורה וחוזרת קדימה. רמות הסוכר נשארות גבוהות. הפגיעה במערכת החיסון, קורטיזול, אנחנו צריכים אותו ביום יום לטובת מערכת החיסון. מה קורה לי שאני כל הזמן חולה? למה אני נדבקת כל הזמן? אולי הקורטיזול אצלי גבוה, ומערכת החיסון שלי נחלשת, ואני נהיית כמו איזה מגנט למחלות. קורטיזול גם מקושר עם השמנה בטנית. השמנה בטנית, למה?
כי הוא הורמון של לחץ, הוא הורמון של הישרדות. שומן בטני הוא השומן שהכי קל לי להשתמש בו. מקור האנרגיה השני בגוף הוא שומן. שומן בבטן הוא שומן זמין. ולכן קורטיזול מקושר להשמנה בטנית. עוד דבר שקורטיזול מקושר אליו זה מה שנקרא עמידות לאינסולין, אוקיי? וסוכרת סוג 2. שזה באמת, בלי להיכנס לזה, כל זה התחיל מתגובה שלנו למצב של לחץ. נטייה להשמנה בטנית, נטייה לתחלואה, לתפוס מחלות בקלות, נטייה לרמות סוכר מגבוהות, ועמידות לאינסולין, וכל אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה פותח רצף של תהליכים בגוף, שגם משפיעות על בחירות, רצף של תהליכים, שגם משפיע על בחירת המזון שלנו. אז יש לנו אדרנלין גבוה, ויש לנו קורטיזול גבוה לאורך זמן, אנחנו כבר מתחילים לראות איפה זה מזיק לנו. השפעה נוספת היא על הורמון שנקרא דופמין. גם אותו בטוח שמעתם, דופמין זה ההורמון ה-feel good שלנו, אוקיי? זה הורמון העונג, זה הורמון המוטיבציה שלנו, זה ההורמון שאותו אנחנו מחפשים כשאנחנו רוצים להרגיש עכשיו שמח, כיף, מגניב, הסיפוק המיידי, עכשיו אני רוצה את הפאן, עכשיו זה מה שאני מחפשת. מה מעלה לנו דופמין? אלכוהול וסמים ושופינג וכל דבר שיכול לשבת על איזשהו בסיס להתמכרות, וגם סוכר, וגם אוכל מאוד מאוד מובד, אוכל מאוד מאוד תעשייתי, אוכל עם טעימות מאוד גבוהה, אוכל שמציף את מרכז העונג שלי בבקשה אחת, עוד. אז מה קרה לנו אם אנחנו מסתכלים על זה בתקופה הזאת? בהתחלה לא היה לנו תיאבון, וזה הלך והתחלף למשהו אחר. סיפור קטן, הייתה לי שיחה עם לקוח שלי אחרי כמה שבועות טובים שלא דיברנו. היינו אחרי החגים וגם אחרי מלחמה. עכשיו, אני צפיתי שאחרי החגים, כמו בעולם הדיאטות ועולם התזונה, יהיה איזשהו גל של לקוחות חדשים, ולא כך היה, כי פגשנו את אירועי 7 לאוקטובר. וכששוחחתי איתו, אז אמרתי לו, תגיד, גם אצלך היה איזה מצב של בהתחלה לא היה לי שום תיאבון, אחר כך התחשק לי איזה משהו מתוק, התחשק לי איזה חטיף, התחשק לי איזה דרינק, התחשק לי איזה משהו שעכשיו ייתן לי את הקיק המיידי הזה, ואחר כך זה הלך והתחלף במשהו של כאילו בא לי יותר אוכל כזה, אוכל מבושל, מנחם, מחמם, מחממתי, אוכל אחר. הוא אומר לי, בונה, איך את יודעת? כי זה קרה לכולנו, בין אם יש לו שלושת השלבים או רק בשלב אחד, כן, יש אנשים שעד עכשיו אין להם תיאבון, כי הם כל כך מדוכאים מהמצב וכל כך באיזו חוויה סטרסית שאין להם תיאבון. אבל אצל רוב האנשים אפשר היה לראות שמהשלב שבו היינו מדוכאי תיאבון עד כדי בחילה, עברנו לשלב שבו אנחנו מחפשים איזשהו ריגוש מיידי ועכשיו. למה? כי קורטיזול גבוה לאורך זמן, בסדר, אפשר להבין למה, כי אנחנו מדוכאים, אבל קורטיזול גבוה לאורך זמן מוריד את רמות הדופמין. ואז המוח שלי מתחיל לחפש עונג, כיף, עונג, משהו כזה שייתן לי את הסיפוק הזה, את הכיף. זה אגב הבסיס למעגלי התמכרות. עכשיו לא כולנו מכורים, אבל זה הבסיס, המרדף אחרי הדופמין והפן שהוא נותן לנו. אז זו הייתה אכילה מאוד דופמין. דופמין עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד. מה קורה? הגוף מכונה כזאת חכמה. כשהדופמין עולה, יורד, עולה, יורד, הורמון אחר גם נפגע. הורמון הסרוטונין, גם אותו בטוח שמעתם. הורמון הסרוטונין, אמרנו, יש לנו הורמון ההישרדות, יש לנו הורמון האנרגיה, יש לנו הורמון העונג, ויש לנו הורמון העושר באלף, הורמון הרוגע, הורמון השלווה, סרוטונין. עכשיו, אלה הורמונים של מערכת העצבים. יש לנו גם הורמונים של מערכות אחרות. ההורמונים האלה נקראים גם נוירוטרנסמיטרים, הם הורמונים ששייכים למערכת העצבים. אז סרוטונין מתחיל לרדת. בגלל התנודתיות הזו בדופמין, כשסרוטונין מתחיל לרדת, אנחנו מתחילים לחפש את הפחמימות. אפשר להסביר את זה גם פיזיולוגית, פחמימות מורכבות, פחמימות שאינן סוכר פשוט, הן הבסיס, עם חומר הגלם לבניית סרוטונין. ולכן אנחנו מתחילים לחפש את ההרגעה ואת הנחמה ואת השלווה
דרך האכילה של הפחמימות. אז הנה לנו 3 התנהגויות שקרו בפרק זמן מסוים, שאנחנו מבינות אותן ומבינים קצת יותר טוב, כדי אולי גם להיות מסוגלים לעשות שינויים קטנים, כדי לראות איך אנחנו לוקחים את המצב הזה ומתחילים לעבוד איתו, כי כרגע הוא המצב, אבל רוצה להגיד שלפעמים מה שניים שקורה או לא? בסיטואציה... בוא, למעלה, כאן, אצלו, תקל. היי, רוצה להגיד שמה שיכול לקרות באמת בסיטואציות כאלה, נגיד שאנחנו עושים איזשהו תהליך תזונתי, ובתהליך התזונתי הזה יש לי איזשהו סט של ציפיות מעצמי, כי הגדרתי התנהגות רצויה, כי עשיתי תפריט, מה שזה לא יהיה. ויוצאת פה סיטואציה חיצונית לחלוטין, שמערערת לי את הבלנס הגופני, שמייצר אצלי התנהגויות אחרות, רצונות אחרים, נהייה אחרי דברים אחרים. עכשיו רצה המקרה, ולא עמדתי בציפיות שלי של עצמי, של לאכול מאוד בריא וכל יום לבשל. החוויה שלי בתוך ההתנהגות הזאת, שהמקור שלו הוא בכלל מקור חיצוני, זה לא איזשהו כשל בכוח הרצון והמוטיבציה שלי. קרה פה מקרה גדול. אז אם אני מסוגלת לראות את זה, ולהיות קצת יותר סלחנית לעצמי, אולי אני לא אכנס ללופ שקורה להרבה אנשים שמתוך חוויה של קונפליקט והתנהגות שאני פחות עפה עליה, שאני פחות שלמה איתה, נוצר לנו איזשהו עיוות קוגניטיבי, שבו בעצם אנחנו מעוררים או ממשיכים להתנהג בהתנהגות שפחות רצינו להתנהג מלכתחילה. לופ. אז קצת סלחנות כלפי עצמנו. שאלות? אז אמרנו שאנחנו יכולים להסתכל על מה שקורה בתקופה האחרונה, ולהסתכל cross the board ולהניח שיש תהליכים שמשותפים לכולנו, בסדר? כנראה שכולנו במצב של סטרס קיומי, הגוף שלנו יגיב, לא כנראה, הגוף שלנו יגיב באותו רצף של פעולות. אבל בסוף, אם אנחנו מסתכלים על אם אנחנו מסתכלים בעצם מעבר לאמירה הרחבה הזאת, אני חושבת שאחד הדברים שהוא הכי מעניינים והכי רלוונטיים, זה בעצם המפגש של כל אחד מאיתנו, מה הסיפור שלי בתוך הסיטואציה הזאת, או במילים אחרות, כמו שקראתי לזה, איפה זה פוגש אותי. אוקיי, יופי, הבנתי אדרנלין, יופי, הבנתי קורטיזול, יופי, הבנתי הרבה מאוד דברים בדרך, חלקם אני מזדהה, חלקם אני מזדהה פחות, ועכשיו בעצם גם אתם, כשאתם שואלות את עצמכם את השאלות האלה, וגם אני, כשאני פוגשת לקוחה חדשה, או מישהי שאני רוצה ככה קצת לסייע תזונתית, אני חייבת להסתכל מעבר להבנה של תהליכים כלליים לאדם שנמצא מולי. מי את? מה את מביאה איתך לתוך השיחה הזאת? מה כל אחד מאיתנו מביאה לתוך הסיטואציה שקרתה ב7 לאוקטובר? איפה זה פגש אותי? כשאני מגיעה לתוך סיטואציה מורכבת, ואני נמצאת, ואני חוזרת עכשיו בעצם לאספקט התזונתי, כי בעצם הכובע שעליי עכשיו הוא הכובע של דיאטנית, ואני נמצאת בתוך איזושהי שיחה תזונתית, בין אם זה בתוך תהליך מובנה, בין אם זה איזשהו מערך ציפיות שיש לי מעצמי, אני נמצאת בתוך מהלך מסוים, בתוך שיח מסוים עם אוכל, עם אכילה, עם ההתנהלות של עצמי, ואני מוצאת את עצמי במקום אחר לגמרי. אני מוצאת את עצמי בסיטואציה שבה אני בחוויה סטרסית לחלוטין, התפיסה שלי, נגיד שאני אתן דוגמה, נגיד שאני מישהי שעושה דיאטה. ודיאטה איננה בהגסה, כבודה מגועה מונח, ובחוויה שלי, הדרך היחידה שבה אני יכולה להצליח בתהליך תזונתי, זה אם אני עושה 3 פעולות. לא אוכלת שוקולד, שותה מספיק מים וחותכת סלט כל יום. וזו האמונה שלי. וכשאני מגיעה לסיטואציה שבה העולם שלי מתהפך, היכולת שלי לעמוד בתנאי בסיס מסוימים כדי להצליח, או ככה אני תופסת, להצליח תהליך מסוים, אני מגלה שזה לא הולך לי, ומה קורה לי כשזה לא הולך לי? מה קורה לי כשאני פוגשת איזשהו קונפליקט? האם ההתנהגות השונה הזאת משפיעה על התנהגויות אחרות? האם אני בן אדם שיכול להגיד בסיטואציה מסוימת, אוקיי,
אני מזהה את הסיטואציה, היא לא כתמול שלשום, אני חייבת לעשות איזשהם התאמות למה שקורה, או שאני הבן אדם שיגיד פאק איט, אז זה לא שווה, או שאני עושה את זה כמו שצריך, או שאני לא עושה בכלל. איפה הסיטואציה הזאת פוגשת אותי? מה עם דפוסי ההתנהגות שלי? האם אני אדם מאוד מותנה? מכירים פבלוב? שמעתם פעם על האיש פבלוב? מהי התניה פבלובית? זה באמת משהו מאוד מאוד קטן. הוא צלצל בפעמון, היו לו מלא כלבים, הוא צלצל בפעמון ונתן להם אוכל, וצלצל בפעמון ונתן להם אוכל, וצלצל בפעמון וראה שהם מרירים. הפה שלהם מרייר, מרייר זה מילה קשה, זו מילה קשה. עשיתם מעל ומעבר, כל מה שאתם יכולים וגם מה שאתם לא יכולים. מיכלי, תראה לי כל הכבוד, תראה לי. לא, אני אראה לך איפה. שבי פה. מישהי יכולה להשתיק שמה? ואותו איש פבלוב, כן, בעצם שם לב תעשי חיוך. כן, אתה רואה? בין אם הוא ייתן לכלבים אוכל ובין אם לא, ברגע שמצלצל בפעמון, הוא... אז אם סבתא, אמא מספרת ואבא זה, כל אחד יהיה לו... אתם יודעים, יש ילדים שמשחקים... הצלחתי. אוקיי. אז... אוקיי. פבלוב. לקח סיטואציה, לקח שני אירועים לא קשורים וצימד ביניהם. יצר מה שנקרא רפלקס מותנה, התניה. צלצל בפעמון וגרם לכלבים לרייר, בין אם יקבלו אוכל ובין אם לא יקבלו אוכל. כאנלוגיה למה בעצם? אנחנו מאוד מופעלים מהפעמונים האלה שלנו. האם במצב מסוים יש לי איזשהו פעמון שמצלצל, וזה גם יכול להיות, הלכתי לקולנוע, וכשאני בקולנוע אני חייבת פופקורן, כי זה הצימוד בין שני המצבים, וזאת ההתניה השונות, וזה האוטומט שלי. והאם כשאני מגיעה הביתה, האוטומט שלי הוא לפתוח את המקרר ולבדוק מה קורה שם. והאם כשאני במצב של לחץ, הפעמון שלי הוא מצב רגשי, הוא לא פעמון פיזי שמצלצל, האם במצב של לחץ אני רגילה לפרוק את העצבים שלי פה? איפה המצב הזה פוגש אותי? כשאני נמצאת במצב הפוך ויש לי יעדים ומטרות מסוימות שלא תואמות את המצב, האם אני יכולה להתאים אותם? בת כמה אני מאוד משפיעה על מה שקורה לי עכשיו. נגיד שאני רוצה לשמור על כושר גופני ואני מבוגרת ואני צריכה עזרה. נגיד שאני אישה, נשים, אישה בסביב מחזור, אחרי מחזור, לפני מחזור, זה משפיע על התיאבון. האם ההשפעה על התיאבון מעוררת את הדפוס שבו שום דבר לא שווה, ופה נוצר עוד פעם איזשהו רצף של התנהגות לא רצויה, כלומר, נוצר לנו פה איזשהו מכלול. עכשיו, לא הכל שלילי, לא הכל שלילי, יש דברים גם מצוינים. כשאנשים מגיעים עם אורח חיים בריא, כשאנשים מגיעים עם דפוסי האכילה מאוזנים, זה לא חייב להיות דיאטטי, אבל כשאני מגיעה עם איזושהי תשתית טובה ובריאה, וכשהמטרות שלי הן בהלימה עם המציאות הכללית והאישית, אני יכולה לפגוש את המצב הזה בצורה הרבה יותר חיובית. ואנחנו בעצם מגיעות למה כדאי לי לעשות מבין כל שלל העצות שאומרים לי ומה כדאי לי, ויום אחד אני רוצה לעשות את זה ויום אחד אני רוצה לעשות את זה, ואני מגלה שבתקופה הזאת, כן, בתקופה הזאת, אין לי מספיק משאבים לעשות את כל הדברים שאני רוצה לעשות, אין לי כוח. אז מה אני כן יכולה לעשות? מה מתאים לי? אז נעשה. למה כתבתי פה קלישאות נכונות? כי אני לא הולכת לתת פה איזושהי נוסחה או איזושהי משוואה לדרך האולטימטיבית לאכול ולהתנהל בעת משבר ובעת שלווה. אני רוצה להציע כל מיני הסתכלויות שונות שמאפשרות לנו בעצם לבחור אפילו דברים קטנים לעשות. זה אולי נשמע קצת... תעשו קצת וזה, אבל כן, תעשו קצת, כי גם קצת נחשב, וגם קצת יכול לתת לנו תחושה טובה, וגם אם אנחנו לא עומדים ב100% של ההמלצות, או ב100% של הציפיות שלנו מעצמם, זאת התקופה כאילו, אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. אני לא יודעת אם יש לכם שאלות, אבל אם יש לכם שאלות, פשוט, או אתם רוצים לשאול או לשתף, או משהו שכזה, פשוט...
תפתחו את המיקרופונים, בסדר? אז אני בחרתי לחלק את זה בעצם את ההמלצות ואת ההתייחסויות ל5 חלקים. ואלה הן המלצות כלליות שיכולות בעצם לעזור לנו לתפקד טוב יותר, אני חושבת גם פיזית וגם מנטלית, אוקיי? אז נתחיל. הדבר הראשון, ואיכות התזונה בכלל לא קשורה לדיאטות ולא לשום דבר. פשוט לא רגילה לשבת. הדבר הראשון שאני חושבת שבאמת הכי קל ליישם ואולי הכי חשוב ליישם, מתייחס לאיכות התזונה שלנו. כלומר, גם אם יש לי עודף משקל וגם אם אין לי עודף משקל, עדיף לי לאכול בריא. כשאני אוכלת בריא זה לא... זה כאילו משפט נורא יפה, יאללה, תאכלו בריא, איזה חשוב זה לאכול בריא, אבל בסוף, אולי כשאנחנו צעירים אנחנו פחות מרגישים את זה, אבל גם היום אפשר לפגוש חבר'ה צעירים שמרגישים יפה מאוד את האכילה שלהם. בסוף יש לנו את הגוף שלנו, יש לנו מכונה שיש עליה בלאי, שכאיכות חומרי, אולי לא דוגמה של מכונה, אבל יש בלאי על הגוף שלנו, אוקיי? אנחנו הולכים ומתבגרים, חלקנו בכל אופן, אני מקפידה שלא, ויש בלאי על הגוף הזה, ויש לנו שימוש בו, ואם אנחנו אוכלים בריא, אם אנחנו מתחזיקים את הגוף בחומרי דלק איכותיים, התפקוד הגופני יהיה מיטבי, וזה אומר לצורך העניין, אם אני שוב שמה את הכובע של הדיאטנית, גם היכולת לבנות שריר בצורה נאותה, וגם היכולת לשחרר רקמת שומן בצורה נאותה, וגם להגיע לשירותים בצורה נאותה, הרבה נאותה יש פה. הרגלי תזונה בריאה הם הבסיס לתפקוד הגופני שלנו, ותזונה בריאה נמצאה בהלימה ובקורלציה, מה שנקרא, עם תחלואה נמוכה יותר, כלומר אנשים שאוכלים בריא, and shit happens, אני לא אומרת שלא, אבל ככלל אנשים שאוכלים בריא פחות חולים ותוחלת החיים שלהם ארוכה יותר. ובסוף אנחנו רוצים להאריך ימים ובאיכות חיים טובה, נכון? אני חושבת שאולי חלק מהפרצופים עכשיו אומרים, טוב יופי, הלך כל הג'וי, אבל לא יודעת, אני חושבת שאפשר גם בתוך אכילה בריאה, אפשר למצוא מזונות שהם סופר דופר טעימים והם לא יכולים להיות דלי קלוריות ועצובים, אבל הם בהחלט יאפשרו לנו איזשהו תפקוד גופני טוב יותר. וכשאנחנו מדברים על אוכל בריא ואיכותי, אנחנו מדברים בדרך כלל על אוכל שלם, ומה זה אומר? כמה שיותר קרוב לאיכשהו גדל בטבע, לאיכשהו לצורך העניין יצא מהפרה, אנחנו רוצים אוכל טרי שלם. כפי שהוא אמור להיות, אם אני לוקחת תפוח אדמה ומועכת אותו לפירה, הוא עדיין אוכל טרי ושלם, אוקיי? הוא לא משהו שנרכש במקום אחר. אוכל טרי ושלם מספק לנו בסוף את כל חומרי המזון שאנחנו צריכים, אם זה המקרונוטריאנטים, שזה הפחמימות והחלבונים והשומנים, וגם המיקרו-הוויטמינים והמינרלים. אוכל טרי, אוכל בריא, אוכל שלם, לרוב עשיר בנוגדי חמצון. מה זה נוגדי חמצון? אנחנו חושבים את המילה הזאת המון. בגדול, זה החיילים הטובים של הגוף שלנו. הגוף שלנו, בכל התהליכים שלו, מייצר חומרי פסולת, חומרים מזיקים שנקראים רדיקלים חופשיים, ואנחנו זקוקים לנוגדי חמצון כדי להילחם ברדיקלים החופשיים, כדי להאט פגיעה במערכות שלנו, כדי להאט תהליכי הזדקנות של המערכות שלנו, ואוכל טרי ואוכל שלם יהיה עשיר בנוגדי חמצון. אם הוא אוכל בצבעים שונים, אנחנו גם מכירים את זה, גם אם לא תאכלו 20 צבעים לשבוע או 5 ליום, אבל תהיה לכם את הידיעה ואת המחשבה, שכן, פה אכלתי מלפפון, ופה אכלתי עגבניה, ופה אכלתי תפוח, ופה אכלתי בננה, ואכלתי פירות, ואכלתי ירקות ופירות בצבעים שונים. וואלה, באמת הרווחתם. וכל התועלות שאני אמנה, גם בסעיפים האלה, ובסעיף הזה ובסעיפים הבאים, הן תועלות קטנות, הן לא... אי אפשר להגיד, אולי אפשר, כן, להגיד שוואו, אני אוכל בריא ואני מרגישה פנטסטי ושינוי מקצה לקצה. זה שינוי מצטבר, שחלקו הוא באמת איזושהי קפיצת אמון, leap of faith, מה שנקרא, שאני מאמינה שאני אוכל בריא ואני ארגיש גם יותר טוב. עם הזמן זה גם כנראה יקרה. אבל אותו אוכל טרי ובריא ושלם,
עשיר בנוגדי חמצון, יכול להיות בעיקר אם הוא מגיע מהצומח, גם עשיר מאוד בסיבים, סיבים תזונתיים חשובים לנו מאוד לתהליכים של סובה, חשובים מאוד לעושר ושגשוג של חיידקי המעיים שהם קריטיים לא רק לפעולת המעיים אלא לתפקוד של כל הגוף. סיבים תזונתיים מאזנים רמות סוכר, טוב, דיברנו על קורטיזול קודם, נכון, סיבים תזונתיים מאזנים רמות סוכר, מאזנים רמות כולסטרול, אנחנו מאוד מאוד בעד סיבים תזונתיים, וגם עם השנים גם מסתבר שיש להם עוד הרבה תועלות מאלה של התשובות פלקט של דיאטנית, תוסיפי סיבים, יהיה לך קקי. לא, מסתבר שהם גם מאוד מועילים ברמה הבריאותית. יש חשיבות קריטית לכמות החלבון ליום ולאיכות החלבון ליום, ואיכות החלבון של אותו חלבון. לרוב בחברה המודרנית אפשר להגיד שלא חסרה לנו תצרוכת של חלבון יומי, ועדיין לא כולם עומדים במכסת החלבון, וחלבון הוא חומר קריטי לקיום שלנו. אנחנו יכולים לחיות בלי הרבה דברים, אנחנו לא יכולים לחיות בלי חלבון. אנחנו צריכים מספיק חלבון כדי לכלכל תהליכים בגוף, כולם יודעים להגיד מסת שריר, אבל גם אנזימים וגם פעולה של מערכת החיסון, וגם חלק מההורמונים שלנו הם עשויים מחלבון, ואנחנו חייבים מספיק חלבון, בכמות מספקת ובאיכות טובה. עדיף, יש לנו היום הרבה מזונות מועשרים בחלבון, שהשימוש בהם, כמו בהרבה דברים שהתזונה המודרנית יכולה להציע לנו, שימוש מושכל במקורות נוספים לחלבון הוא סבבה, הוא לגיטימי, הוא אפילו על הכיפק, כי לפעמים אנחנו לא עומדים, כי החיים וככה ואנחנו לא עומדים במכסת החלבון, על הכיפק, אבל הדרך הכי טובה לגוף... מה זה מכסת החלבון היומי? מכסת החלבון היומית משתנה מאדם לאדם, אבל ההמלצה הראשונית לאוכלוסייה יושבת על 0, נגיד גרם לקילו של המשקל הבריא שלכם, של המשקל שאליו אתם שואפים, אוקיי? זה המינימום שנדרש. אז אם אני שוקלת 50 קילו או 60 קילו, אז אני צריכה לפחות 50 או 60 גרם חלבון ליום, אוקיי? כדאי שזה יהיה חלבון איכותי, כלומר שיגיע מהמקורות שלו במזון, למרות שאפשר גם להשתמש בתחליפים מועשרים שקיימים היום בתעשייה. זה כאילו המינימום? אז כן, הכמות לחלבון זה עדיין ברמת ההמלצות הרשמיות, אוקיי? זה ברמת הטבלאות בבתי החולים וההמלצות הרשמיות, זאת הכמות הרשמית. אנחנו כבר יודעים להגיד, אנשים שעוסקים בתחום, שמדובר בערך בממוצע לאדם על 1.5 גרם ליום, שכדאי לנו לצרוך, כדי להחזיק מסת שריר, כדי לתחזק את הצרכים המתחדשים של הגוף שלנו. אנחנו לא יודעים לעשות מאגרים של חלבון, אנחנו צריכים כל הזמן על בסיס יום, אנחנו יודעים לאגור שומן נהדר, אנחנו יודעים לאגור סוכר קצת, אנחנו לא יודעים לאגור חלבון, יש לנו בעצם איזשהו turnover כזה, אז אנחנו צריכים כל יום לספק חלבון בכמות נאותה, כמו שאמרנו קודם. אז אם אתם נשים שמתאמנות, אז אנחנו מדברות על סדר גודל של 1.5 גרם לקילו, אז אם אני שוקלת 50, אז 75 גרם חלבון. יהיו שיגידו 2 גרם, יהיו שיגידו זה יותר מדי, פעם נהוג היה להגיד גרם 1.2, 1.4 לספורטאי אירובי, ואז בכיוון ה-2 לספורטאי כוח. אני חושבת שהיום אפשר לדבר על זה בתור גם עניין של גישה, וגם צריך לבדוק לפי הצרכים הגופניים של הגוף, של כל אחד מאיתנו. עוד דבר לגבי החלבון, אגב, מה שאני פוגשת היום זה שמרוב בהלה לחלבון, אז אנשים גם קצת באוברדוס, כאילו, גם אישה שלא מתאמנת ומישהו אמר לה שהיא צריכה לאכול 2 גרם חלבון ליום, פה לא מדובר על עומס כלייתי, למרות שזה יכול לקרות, זה פשוט כמות שאין לגוף מה לעשות איתו. ואם יש אצל הרבה אנשים איזושהי תחושה שנוצרה שחלבון הוא חינם, זה לא כמו ירקות לצורך העניין. חלבון נושא קלוריות, בערך כמו פחמימות, וחלבון אם הוא לא הולך לצורכי בנייה, אז הוא יתפרק בסוכר וילך לאנרגיה. אז דווקא הרבה פעמים מה שאני פוגשת זה כאילו מצד אחד קצת יותר נשים שלא אוכלות מספיק חלבון,
כי גברים יותר נוטים לאכול בשר וכאלה, אבל חלבון לא חייב להגיע מבשר. אבל גם תופעה של נשים וגברים שמתאמנים, או ששמעו, או שאני לא יודעת מה, שאוכלים כמויות לא מתאימות של חלבון, אין צורך לגוף, וגם בסוף זה לא משרת שום מטרה. אז צריך לבדוק לגופו של, אבל נגיד סביב הגרם, גרם וחצי ליום. איכות החלבון, גם ברמה, מה? את יכולה לתת דוגמה מה זה 10 גרם של חלבון? כאילו מה זה? מה, כאילו? דוגמה לאוכל שהוא נותן 10 גרם חלבון? אני יכולה לתת, אבל אני אעשה את זה, אבל אני גם רוצה להגיד שהיום יש מחשבונים מאוד מאוד קלים לשימוש, שהרבה פעמים ייתנו לך את המענה שבו את תוהה כמה גרם חלבון אכלתי, אז את פשוט מכניסה את פרטי המזון שאכלת, והוא אומר לך, אכלת 15 גרם חלבון. אבל בגדול 10 גרם חלבון זה בערך חצי קופסה של קוטג', ביצה וקצת, חצי חזה עוף, יש הרבה דוגמאות, אבל אנחנו יכולים גם להגיע ל10 גרם חלבון מעדשים, מקטניות. אנחנו יכולים לצבור 10 גרם חלבון, אנשים טבעוניים. אני יכולה לצבור קצת מטחינה, וקצת מחינת בוטניים, וקצת מאגוזים, וקצת מהקטניות, ולהגיע לכמות חלבון שהיא סבבה. אז 10 גרם חלבון, אני באמת חייבת להגיד שלדעתי השיטה הכי פרקטית לראות כמה חלבון אני אוכלת, ואם זה מספיק, זה לא לראות באופן טוב מה אני אוכלת ביום יום, איזה מזונות אני אוהבת לאכול, שאני נגיד צמחונית, כן, אז אין לי, המלצות לבשר לא יבואו לי טוב, אבל אני כן רוצה להחזיק מספיק מסת שריר, אז אני צריכה לראות שמבין כל הדברים שאני נוהגת לאכול, הם מסתפקים לי מספיק חלבון. והיום אני יודעת פחות או יותר מהדברים של מה שאני אוכלת, שאני עומדת במה שאני צריכה. אבל באמת שהפתרון הכי קל זה מחשבון. נכנסת לכותבת מחשבון קלורי, ואת יכולה לראות בדיוק כמה גרם חלבון יש במנה שאכלת או באוכל שאכלת. סבבה? מעולה, תודה רבה. רוצה להגיד לגבי איכות החלבון, שהיום דווקא, וגם ברמה העולמית, ארגון הבריאות העולמי, מתחילים לעשות קצת יותר הכוונה לתעדוף של מזון שהוא plant-based, שהוא מזון מהצומח, כולל חלבון. זה גם ברמה האקולוגית, טוב לנו קצת להתבסס על הצומח, אבל גם ברמה הגופנית, חלבון מהחי, מקושר יותר, חלקו יותר, חלקו פחות, אבל אם נגיד נדבר על בשר בקר, מקושר יותר לתהליכים דלקתיים בגוף ולתחלואה. ולכן, זה לא אומר שצריך להפסיק לאכול בשר, זה לא אומר שאני פה מטיפה למשהו שכזה, זה רק אומר שכדאי שמקורות החלבון שלנו יהיו מגוונים, ולא רק מהחי. הכנה ביתית או הזמנה נבונה. יש הבדל דרמטי בין איך אנחנו מקבלים את האוכל, אוקיי? אני יכולה להגיע, אפרופו אותו חלבון, אני יכולה להגיע לכמות החלבון שאני צריכה מטבעול, מיוגורט פרו, מאבקות חלבון, מחטיפי חלבון, מדגני בוקר, זאת אומרת, הבנו את רוח הדברים. הכנה של מזון ביתית, לעומת מזון שעובר עיבוד במפעל, ההשפעה על הבריאות, על איכות האוכל, היא דרמטית. עכשיו, שוב, אני צמחונית שהורגת יתושים. אני רוצה להגיד שיש היום יתרונות אדירים להנדסת מזון, שאני בתור צמחונית יכולה להשלים, או אם יש לי ילד, הבן שלי שהוא אכלן סלקטיבי, והוא מאוד מאוד ספורטאי, והוא לא מוכן לאכול הרבה דברים, אז אני דוחפת לו לפעמים יוגורט חלבון, כאילו זה לא אידיאלי, זה הדבר האחרון שאני חושבת שילד צריך, לא האחרון. זה לא אידיאלי לילד או לכל בן אדם, אבל אני צריכה שהוא ייקח מספיק חלבון. אני מסתכלת על המרכיבים ורואה שזה, רוצה לומר שימוש מושכל במזון מוכן, זה אחלה. בסוף כשאני מכינה בבית את האוכל, יש בו פחות כנראה שומן, יש בו הרבה פחות, אם בכלל, חומרי טעם, צבע, ריח, מרקם,
חומרים משמרים. ההשפעה של כל החומרים האלה היא על הפנים, אבל זה לא רק שההשפעה שלהם שלילית, האכילה בריאה יש לה השפעה חיובית על הגוף. יש לה השפעה חיובית על הגוף שלנו, אז עדיף להכין בבית, או אם אני כבר מזמינה, אוקיי, ואנחנו חיים, כן, בעיקר התל-אביבים שבינינו, על כלכלת וולט, גם שם אני יכולה לאכול, סבבה, לא כל פעם שעושים איזשהו טייק-אוט, זה חייב כאילו להיות אורגיה של אוכל, כאילו יש איזה וייב כזה שהם כבר מזמינים, אז אם אני כבר מזמינה, אז יאללה, אבל אנחנו כבר מזמינים מלא. אז אם אנחנו כבר מזמינים מלא, אז פעם אחת נזמין איזה משהו שהוא טרשי ומפנק, ובחלק האחר מהמקרים אנחנו גם יכולים להזמין סלט או סלמון ואורז או שיפודי פרגית עם מג'דרה, ואפשר לעשות הזמנות שהן יותר קרובות למשהו שהיינו מכינים במטבח הביתי, או לפחות נראה עם איזשהו פאסון יותר בריא. אוקיי? אז הכנה ביתית וארוחות משפחתיות הן קשורות לאיזושהי השפעה מיטבית על ה-well-being שלנו, על חוויית האכילה המוצלחת שלנו, על הערכים שאנחנו מעבירים הלאה. וכל הדברים האלה מובילים אותנו בטה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, קבלו אותה, כאילו, מי שיודע, זה כאילו משחק מקדים להמלצה תזונתית. אני אעזור, אני פה. הדיאטה הים תיכונית. דיאטה, המשמעות של המילה דיאטה היא בעצם אורח חיים, אוקיי? זה מיוונית. אבל הדיאטה הים תיכונית היום, ואנחנו, איפה אנחנו חיים, אם לא במזרח התיכון, הדיאטה הים תיכונית עדיין נחשבת, אני לא מדברת אגב על תהליכים של הרזיה, שמנה, 16-8 קטוגני, לא, מבחינת איכותית, דיאטה ים תיכונית נחשבת כגולד סטנדרט, נחשבת בתור הדיאטה הטובה ביותר לבריאות שלנו. אנשים שעושים דיאטה ים תיכונית, גם בלי לרדת במשקל שלהם, רק שינו את הרכב התזונה שלהם, את איכות התזונה שלהם, סליחה, אנחנו רואים שיפור במדדים מטאבוליים, אנחנו רואים שיפור ברמות הסוכר, ברמות השומנים בדם. הדיאטה הים תיכונית, אני ממליצה בחום לקרוא עליה קצת, היא גם עושה הרבה שכל, אגב, חלק גדול מהסנטוריאנים, האנשים שחיים מעל גיל 100, הדיאטה הים תיכונית. שוב, אולי אי אפשר לעמוד בכולה, למרות שזה לא כזאת תורה גדולה, אנחנו בעיקר רוצים מזון מהצומח, אין שם processed food, אין שם אוכל מעובד, יש לנו הרבה מזון מהצומח, דגים, דגנים, קטניות, פירות, ירקות, אגוזים, קצת חלבון מהחי ובאיכות מסוימת, ומעט מאוד בשר אדום, מתוקים, ובכלל אין אוכל, כאילו אין processed food, אין אוכל מעובד. קצת אלכוהול, קצת יין, נשאיר מאוד בין עובדי חמצון, טוב למורל. אגב, בתוך אותה התנהגות שיכולנו לראות בתקופה האחרונה, התנהגות נורא דופמינית, כמות בקבוקי היין שהצטברה, הריקים, שהצטברה ליד הדלת שלי. לא אני שתיתי, לא סתם. אז הדיאטה הים תיכונית, אני ממליצה בחום לקרוא עליה קצת, להתעניין בה, אנחנו נמצאים בדיוק באזור שיכול ליהנות מהשפע ומהיתרונות של הדיאטה הזאת, היא לא קשה מדי, היא קשורה, היא לא חייבת להיות מקושרת לתהליכים של ירידה במשקל, היא באמת קשורה ל-well-being הכללי ולתפקוד הגופני שלנו. ממליצה בחום, אז עצה מספר 1, דיאטה ים תיכונית, כאשר גם אם תעשו חלק ממנה, גם אם לא תעמדו בכולה ותעשו חלק ממנה ותיקחו חלק מהדברים שנראים לכם ענייניים, כמו למשל להכניס יותר סלמון במקום, לא יודעת מה, איזשהו מזון שניצל כלשהו, או לוותר פה על ממתקים ולקחת פרי, או לשבת ולעשות ארוחה משפחתית, בונבוניירה, רק הרווחתם, אפילו אם זה חלק מהדברים. אוקיי? עכשיו רגע קטן של התלהמות גדולה. אני לא רוצה להיות כאילו טהרנית או משביתת שמחות, ואני בהחלט מודעת לכך שכולנו מתפנק על משהו שווה, על משהו טעים, על כאילו באמת בשביל הכיף, בשביל הנפש, אני לא אומרת שלא, אבל
כל המחקרים מגיעים לאותה מסקנה שכשאנחנו ניזונים, וזה באמת הרעה החולה של תרבות הצריכה המודרנית, של התזונה המודרנית, כשאנחנו ניזונים, גם אגב, טבעונים, אוכלים נקניקיות שמוכנות מראש, וקונים במבה שהיא טבעונית, והכל מעובד. מזון מעובד איננו בריא. זה לא רק שהוא לא בריא, אלא הוא נמצא מזיק, הוא נמצא בקורלציה עם תחלואה, עם סרטן לא עלינו. מזון אולטרה מעובד, חטיפים, צ'וסים, מרוכז קלורית. הוא לא משביע אותנו, הוא גורם לנו להשמנה. יהיו שיעידו על עצמם שהם מכורים לדוריטוס או לכל שיט אחר, סליחה, זה לא שיט. אבל יש לנו פה אלמנט של אם פעם, מדי פעם, על הכיפק, אבל אנחנו יכולים לראות היום ילדים שיעדיפו לאכול את השניצל התעשייתי של לקחו באמת ותכנו את זה לעיסה, ועטפו את זה במשהו, וקראו לזה שניצל, ועוד עשו את זה בצורה של כוכב, וזה יותר טעים להם מהשניצל שאימא שלהם מכינה על המחבת בבית. עכשיו, יכול להיות שיש פה מביניכם שיגידו, ברור, זה יותר טעים. אבל זה בדיוק מה שבעייתי פה. אם אנחנו ניזונים באופן כללי על אוכל מעובד, אנחנו מזיקים לבריאות שלנו, אוקיי? ונטייה להתמכרויות מזון יושבת בדיוק על הדברים האלה. ממליצה בחום כמה שפחות. לא להימנע כמה שפחות. ולשאול את עצמנו האם השימוש במזון מעובד הוא שימוש פונקציונלי, כמו למשל יוגורט פרו נתנו אותו כדוגמה, כמו למשל, אני בתור צמחונית אקח טבעון מדי פעם, אני צריכה משהו שייתן לי חלבון, אני ברורה לעצמי, אפשר חטיף מדי פעם, אבל אם הכלכלה שלנו, אם אנחנו ניזונים מהרבה אוכל מעובד, 2-3 קציצות קדימה, אנחנו נראה את הנזקים הבריאותיים. סיימתי להתלהם. הנושא השני שהייתי רוצה להתייחס אליו, אחרי שדיברנו על איכות האוכל, דיאטה ים תיכונית, אני כן הייתי רוצה להתייחס להרכב הארוחות. עכשיו, עוד פעם, לא בגלל מה שרץ היום, כי צריך לעשות 16-8, כי צריך לעשות הרבה דברים, אלא יש היגיון מאחורי התנהגויות מסוימות. יש הסבר ללמה סביר להניח שהתנהגות מסוימת תקרה, בוא נדבר רגע על סובה, אוקיי? למה? כי הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי באיזו חוויה של אי שקט. כשאני למדתי בפקולטה, או אם נסתכל על כל מיני גישות עבר, ואני אומרת גישות עבר, לימדו אותנו, וגם ברמת האקדמיה, לימדו אותנו שאנחנו צריכים לאכול הרבה ארוחות קטנות שמפוזרות על פני היום. שזה באמת אפשר להשתגע. א', אם נטען בעבר שהמהלך הזה הוא יותר יעיל מטאבולית, אז הסוגיה הזאת כבר הופרכה מזמן, זה לא יותר יעיל מטאבולית. למה? נחזור שנייה אבולוציה. הגוף שלנו, ואני אדבר על זה בסעיף הבא, אבל הגוף שלנו מתוכנת, הגוף שלנו מכוות לעבוד אחרת. האדם הבוגר לא זקוק להרבה ארוחות קטנות על פני היום, נהפוך הוא. אנחנו בנויים לאכול בפעימות מרוכזות של אכילות משביעות, ולצום בעצם לעכל עד הארוחה הבאה, שיכולה לקחת 4 שעות, 5 שעות, 6 שעות, אם אנחנו אדם קדמון אולי גם יותר מזה, אבל זה בביולוגיה שלנו, זה בפיזיולוגיה של העיכול. אנחנו אמורים לסבוע, אוקיי? אנחנו יכולים גם לראות את זה אגב, וזה מתקשר לסעיף הבא, אנחנו יכולים לראות את זה גם בפעילות ההורמונלית שלנו. הגוף שלנו מכוות להיות רעב 3 פעמים ביום. ידעתם? כן, כן. לפטין ושני הורמונים שקשורים לרעב וסובה, נדבר עליהם טיפה בהמשך, יש להם רגעי C 3 פעמים ביום. זה ההסבר האבולוציוני ללמה אנחנו רגילים לאכול 3 ארוחות ביום. אנחנו צריכים לסבוע טוב מהארוחות שלנו. עכשיו, מה זה אומר לסבוע טוב? נגיד שאני אכלתי ארוחה, ויצאתי ממנה שבעה,
ממש שבעה, אין לי מקום לכלום, אני ממש שבעה, אבל שעתיים אחר כך אני רעבה. אז אנחנו רוצים להבחין פה בין, אגב, לא עניין של פרשנות, פיזית, אני רעבה. אנחנו רוצים להבחין פה בין שובע לטווח קצר, כלומר, אכלתי ארוחה, שבעתי ממנה. אפשר לדבר גם על, אני אגיד בהקשר של חוויית האכילה, אבל שובע הוא לא רק מלאות של הבטן, אבל נגיד שסיימתי ארוחה ויצאתי ממנה שבעה. ושעתיים אחר כך אני רעבה, אז טווח קצר היה לי שובע מהארוחה עצמה, אני שבעה. אבל טווח ארוך, כלומר כמה זמן הארוחה הזאת מחזיקה אותי עד הפעם הבאה שאני צריכה להכניס משהו לפה, היה לא מוצלח במיוחד. כלומר, לא היה פה שובע ארוך טווח. ארוחה מורכבת שמכילה כמות יפה של חלבון וסיבים, יכול לקחת לה גם בין 4 ל-6 שעות להתעכל. עכשיו, ברור שאם אכלתי, לא יודעת מה, חצי קופסה של קולצ'ג' ושני מלפפונים, כן, אז אני לא אסבע מזה. או אם אני אוכל ארוחה עם נפח מאוד קטן, ארוחות קטנות ומפוזרות על פני היום, אז ברור שזה לא יחזיק לי 4-5 שעות. אבל אם אני אוכלת, ופה אם תשאלו אותי איך אני אדע כמה אני צריכה לאכול, פה התשובה קצת יותר מורכבת, כי זה צריך לקחת בחשבון הרבה מאוד משתנים שקשורים לכל אחת מכם באופן, אותו עיגול אז צריך לקחת את הכל בחשבון, אבל אני צריכה למצוא את הכמות שיכולה להחזיק לי ארוחה של תהליך של שובע של 4, 5, 6 שעות. עכשיו, יכול להיות שאת תגידי לי, את או אתה או אתם, תגידי לי, זה לא מתאים לי. מאז שאני זוכרת את עצמי, אני אוכלת מנות קטנות, אני צריכה לאכול כל כמה שעות, זה נכון לי, זה טוב לי, אני בתחושת איזון, ואין לי שום קונפליקט עם הסיפור. אדרבה, הבנת שפיזיולוגית את ערוכה גם להתנהגות אחרת, מצאת את התמהיל שעובד בשבילך, תישארי שם. כיף אוקיי, אבל אצל רוב האנשים, החוויה הזאת של לא להיות שבע מדי, וכל הזמן לנוע בין קצת רעב, קצת שבע, כל שעתיים, 3, כל שעה עד 3, ללכת לחזור ולחפש משהו לאכול, תקשיבו, זה אי שקט. זה כאילו אפשר, אותי זה היה משגע כאילו בצעירותי, וזה, בלימודים, וצריך לאכול ככה, וכל שעתיים 3, ואחרי אימון, וכמה גרם חלבון, וכמו הרבה דיאטניות אחרות, יש לי עבר ענף של הפרעות אכילה, זה היה מחרפן אותי. כן, ולא שבעה, כמה אכלתי, לא אכלתי. אני מזמן הבנתי לי אישית זה לא נכון, אבל עם השנים גם זה קיבל גיבוי מחקרי. אנחנו, יותר טוב לנו, לא שיפוטי, יותר טוב לנו פיזיולוגי, לאכול פחות ארוחות משביעות על פני היום. כדי שאני אוכל להגיע, אחרי שביססתי שהצלחת שלי מלאה באוכל מאוד מאוד איכותי, כדי שאני אוכל להגיע לשובע מתמשך, אם אכלתי בצהריים מנה של קוסקוס שאימא שלי הכינה, כן? עם מרק, אפילו עם קצת גרגירי חומוס, ויצאתי נורא שבעה ונורא מסופקת ואחלה לי, ושעתיים 3 אחר כך אני רעבה, אכלתי שם רק פחמימות וקצת סיבים, וזהו, וזה לא מה שמחזיק לי שובע, לא לאורך זמן. כשיש לי צלחת מאוזנת, חוויית השובע תהיה ארוכה ביותר, אוקיי? אבל מה קובע פיזיולוגית, וצלחת מאוזנת יכולה להיות גם עניין אישי, אבל כדי שיהיה לי שובע פיזיולוגי, אוקיי? כדי שהאוכל יישאר יותר זמן בקיבה, יחזיק את הבטן, ויאפשר לי גם את השקט הזה, אני צריכה לבסס שבאוכל שלי יש מספיק חלבון וסיבים. כתבתי פה גם שומן, כי צריך להתייחס עליו, אבל בהרבה מאוד מקרים שומן זה לא מה שחסר לנו, אבל תכף נגיד על שומן. חלבון וסיבים אלה שני רכיבי מזון שאני ממליצה בחום, שיהיו לכם בכל ארוחה. מה זה סיבים? ירקות, פירות, דגנים מלאים, זה הקליפה של הדגן, זה מה שנמצא בפירות וירקות, אני די סגורה על זה שכולכם יודעים, ושיהיה מספיק חלבון ושיהיה מספיק סיבים כדי לסבוע. למה גם שומן? כי שומן הוא רכיב המזון הכי משביע. שומן אומנם יותר יקר קלוריות, שומן יותר משמין, בסדר, יותר משמין, אבל שומן מעכב ממש את פעולת הריקון של הקיבה. לכן, אגב, אצל אנשים עם מערכת עיכול רגישה,
אוכל מאוד שמן גם יכול לעשות צרבות וכאילו מין לעלות כזה. למה? כי הוא יושב הרבה זמן בקיבה. אז הוא אומר, לא נגזים בשומן, אבל כל התרבות של מזונות 0%, אוקיי, יכול להיות שיש מספיק חלבון, יכול להיות שהוסיפו סיבים, אבל רכיב השומן שתורם לי לשובע לא קיים שם. ובתקופת העבר שמוצרי 0 היו סופר דופר פופולריים, אנשים שמסתובבים כבות מקרקרות. ובגלל ששומן היה שומן, אז העדפנו יותר פחמות, אז בכלל כאילו הסתובבנו נורא רעבים, וגם מאז המין האנושי רק עולה במשקל, אבל זה כבר סיפור אחר. אם אתם רוצים לסבוע מארוחות, תבדקו שיש לכם מספיק חלבון וסיבים ושומן בכל ארוחה כדי לקדם תהליכים של שובע. לא סתם אומרים שצמא פותח תיאבון. מנגנון הצמא בגוף שלנו הוא לא מנגנון מאוד משוכלל. הרבה פעמים כשאני כבר מרגישה צמא, אז אני כנראה באיזושהי נקודה של אני כבר מיובשת. נקודה נוספת שקשורה לצמא זה שיש לנו דרופ אנרגטי ברמת התאים, אוקיי? ברמת התאים עם תף ולא עם תת ועם עין, שזה אולי גם יכול להיות. יש לנו איזשהו דרופ אנרגטי בגלל המרה של גלוקוז ופרוקטוז, ידה ידה ידה, אבל הדרופ האנרגטי הזה מראים לנו צורך לאכול, ובפרט צורך במתוק, למי שכמובן חובב את הז'אנר. אבל צמא מוגבר מעודד, מגביר רעב. אז מה אני עושה? אני רוצה לדאוג שאני שותה מספיק. אם נחזור להמלצות הרשמיות, איזה 30 מיליליטר לקילו, אז אם אני שוקלת 50 או 60, כופלת ב3, ליטר וחצי. כלל אצבע שרץ היום זה שאישה תשתה כ2 ליטר ליום, אני אגיד ליטר וחצי, 2 לפחות, לא לפחות, לא הרבה יותר מזה, וגבר ישתה כ3 ליטרים ליום. לא כולנו אוהבים מים, יש הרבה דרכים, אני יודעת שמעתם את זה, אפשר לשים עלה של ננה ועל של משהו, ואפשר לעשות הרבה דברים כדי לשפר את הטעם של המים, אפשר לקבל נוזלים גם בדרך של חליטות, במרק, בסודה, ולמצוא את הדרך שבה הגוף שלנו רווי, גם כי זה משפיע על הסובה שלנו, גם אור הפנים, גם יציאות, זיכרון והרבה מאוד דברים אחרים. לשתות מספיק, זה נורא חשוב. יש הרבה קונצים והרבה פטנטים שאפשר לשפר את טכניקת השתייה, זה יכול להיות עם אקססורי שווה, עם בקבוק חכם, תמיד צריך אקססורי שווה, זה יכולה להיות איזושהי אפליקציה, איזושהי תזכורת, לחלק את היום 3 חלקים, לשתות בכל חלק 0.5 ליטר וסיימתם, לשים טיפה ויטמינצ'יק בחלק מהשתייה שלכם. נכון, אידיאלי תשתו רק מים. אנחנו לא כל כך סופרים קפה וזירו ומשקאות שמכילים קפאין, כי הטענה היא שהם משתנים, אבל עדיין יש סיכוי טוב שגם אם אתם שותים קצת זירו, אז חלק מהנוזלים אולי כן הגוף יעשה בהם שימוש, אבל מים בוודאות, הוא משפיע על הסובה שלנו. מה שמביא אותנו למושג נוסף שמי שמדבר עליו בארץ כבר שנים זה דוקטור שון פורטל היקר, אבל זה נשמע גם בהרבה מקומות אחרים, שמתקצר, מדברת הרבה. יש מושג שנקרא סדר אכילה. סדר אכילה בעצם אומר, יוצא מתוך נקודת הנחה, 2 נקודות הנחה. האחת, זה כשאנחנו פוגשים אוכל, בעיקר אם אנחנו רעבים, אבל גם אם לא, האינסטינקט שלנו, אנחנו רואים אוכל, האינסטינקט שלנו זה לרצות לאכול אותו, אוקיי? ובפרט שאנחנו מגיעים לארוחה, שיש לנו כבר איזה בילדאפ לארוחה, ובפרט אם אנחנו כבר רעבים לקראת הארוחה, יש לנו איזושהי חוויה של בהילות. אני רוצה עכשיו לתקוף את האוכל. אז אם אני מוצא דרך שנייה להאט את הקצב, אני גם יכולה פה להפעיל איזשהו שיקול דעת, ולהגיע לסובה מיטבי. למה? תכף תבינו. אז אני רוצה בעצם, סדר אכילה אומר שאני מתחילה עם מים, מעבר לזה שאני רוצה לשתות כל היום, אני מתחילה עם מים. אבא חטוב, אמא חטובה. צביקה עינב, נדמה לי שזה השם שלו, לקח את סדר האכילה ועוד כמה דברים, ועשה מהם איזשהו משהו אחד, והוא אומר לאנשים שלו, תשתו מלא מים, תשתו מלא מים, תאכלו מלא ירקות, אחר כך תתחילו לאכול. זה אדיר, הוא לא המציא את הגלגל הזה, אבל הוא עשה בזה שימוש אדיר. כן, תשתו מספיק מים, כן, תתחילו את הארוחה שלכם עם מים וירקות. קודם כל, תיתנו לבטן סיגנל של מלאות, המוח קצת נרגע, חוויית הבהילות יורדת,
ועכשיו אני יכולה להתפנות בנחת לאכול את החלבונים, שיתנו לי את אפקט השובע שדיברנו עליו קודם, ולהגיע לפחמימות בסוף. למה? 1, כי אנחנו הכי אוהבים פחמימות, ואנחנו כמעט תמיד נרצה לפנות אל הפחמימות. 2, כי קשה לנו לבסט אותם. 3, כי אנחנו לא צריכים הרבה פחמימות, כי אנחנו לא יצורים מאוד אנרגטיים. אבל כשאני מגיעה לפחמימות, מתוך נקודת ההנחה שלהרבה מאוד אנשים קשה לבסט פחמימות, אני מגיעה אליהם כבר רגועה, כבר שבעה. אני כבר יכולה להפעיל פה איזשהו שיקול דעת. נקודה נוספת שהיא נקודה מאוד מעניינת בעיניי, זה שהמוח שלנו יודע להגיד שהוא שבע, שהוא מקבל מספיק משני דברים, חלבון וחומצות שומן חיוניות, אומגה 3, אומגה 9, אומגה 6, ואיך הוא מקבל את הסיגנל הזה? הוא מקבל את הסיגנל הזה בשיחה בין המעיים למוח, אוקיי? אז אם אני מתחילה את אותה ארוחה, יש לי ארוחה, נגיד שאני אוכלת סלמון ואורז וירקות מבושלים, בסדר? ואני מתחילה עם המים והירקות והחלבון והסלמון, ומגיעה לפחמימות בסוף, האפקט הפחמימתי יהיה שונה מאוד אם הייתי מתחילה את הארוחה עם אותן הפחמימות. האפקט של הפחמימות מתחיל כבר בפה. פותח לי את האינסולין, מראים לי את הפחמימות, מי שלא כך מכירה את הריקוד, או מכיר את הריקוד הזה בין פחמימות לאינסולין, אני אשמח להסביר בהזדמנות אחרת, אבל הצורך בעוד נוצר מהביס הראשון. לא סתם במסעדות נותנים לכם מנה ראשונה, לחם. לא נותנים לכם ירקות חתוכים, נכון? נותנים לכם לחם, אתם יכולים לאכול הרבה לחם בארוחה, ולהגיע יופי רעבים לאוכל עצמו. אז דבר נוסף שרציתי בעצם להגיד, סיבוב קטן, זה שהמעיים שלנו מחפשים להגיע למכסה של חלבון וחומצות שומן חיוניות, ואז הוא יכול להגיד למוח, שומע, אני שבע. ולכן אני רוצה לדאוג שיהיה לי מספיק חלבון ושומן איכותי באוכל, וחשוב לי להתחיל איתו, כדי שהוא זה שיגיע כמה שיותר מהר לכיוון המים, וזה לוקח זמן, כדי לאפשר תהליכים של שובע יותר משמעותיים. אני מקווה שזה היה ברור. מים, ירקות, חלבונים, פחמימות. לא תמיד אפשר ליישם את זה. אם אני אוכלת סושי, אני לא אתחיל להוציא את הדג מהאורז, אם אני אוכלת משהו קליטה, אני לא אוציא את החזה עוף, אבל לפעמים בהחלט אפשר לעשות את זה. ואגב, הרבה פעמים כשאני מגיעה כבר לשלב הפחמימות, פחות קריטי לי. הפחמימות, אגב, הם לא השטן, אנחנו בהחלט יכולים לחיות עם פחמימות, הכל סבבה. שוב אומרת, יש נטייה יומיומית ומודרנית, לצרוך הרבה יותר מדי מהם. אותו אוכל מעובד שהתלהמתי עליו קודם, מחקרים מראים שהוא רק מגביר את הרעב ומוריד את השובע. הרעב, אגב, יכול להיות גם מאוד מקושר לאכילה הדופמינית הזאת שדיברנו עליה קודם. אוכל מעובד, אוכל עם טעימות מאוד גבוהה, עם חומרי טעם, ריח, צבע, מרקם, עושה לנו הצפה של מרכז העונג וגורם לנו לרצות ממנו עוד ועוד. אז מגביר אצלנו את תחושת הרעב, ומאחר והוא לא חלבון איכותי, ומאחר והוא לא מספק חומצות שומן חיוניות, המעיים לא אומרים למוח, שומע? שבעתי, ולכן הוא גם לא משביע. אז כמה שפחות אוכל מעובד יאפשר לכם תהליכי שובע ארוכים יותר. רגישות לפחמימות, אני חייבת להודות שלא כל הדברים האלה אפשר לבסס מחקרית, ואפשר להגיד שנשלח מישהי לבדיקה ונגיד שהיא רגישה לפחמימות, אבל בהחלט אפשר לראות אנשים שונים שמגיבים אחרת לפחמימות, בין אם זה בתפיסה שלהם, בין אם זה בגוף שלהם, בין אם זה איזשהו שיח בין סוכר ואינסולין. יש אנשים שאיתם החוויה הפחמימתית היא מאוד מורכבת, ולכן הפחמימות שהן אוכלים בארוחות צריכות להיות פחמימות מאוד ספציפיות, שהן מרגישות להן נכונות, שהן לא פותחות להן, שהן לא עושות להן איזה הפוך על הפוך כזה, שהן לא משחררות את הקושי בלבסט את הדברים. וחוויית האכילה קשורה גם לעובדה שלפעמים אנחנו צריכים לפנות מקום למלאות, ברור, אנחנו צריכים קיבה מלאה, אבל גם לשובע, גם להנאה. שובע יכול להיות מלאות והנאה ביחד. אני יכולה לאכול צלחת כמו שאיריס אמרה, היא אמרה לאכול חלבון, היא אמרה לאכול זה, היא אמרה לאכול לא מעובד,
אבל מה, אני כל כך לא נהניתי מהאוכל שחוויית האכילה שלי נפגמה. אני בחוויה של סובה מכני, אבל אני לא נהניתי מהאוכל, ולא שבעתי. ולכן חוויית האכילה יכולה להשפיע עליי. אגב, אם אני אוכלת את אותה צלחת בעמידה, או אם אני גורפת את האוכל, או אם אני יושבת ואוכלת עם סכין ומזלג, משהו בחוויית האכילה בהחלט משפיע על הסובה שלנו. אז הרכב הארוחות הוא מאוד רלוונטי. תזמון אכילה, אני רואה שאני כבר מגיעה לשעה ואני לא רוצה לייבש אתכם, אבל זה אחד הנושאים הכי מעניינים בחיי. ולא כי צריך לאכול בחלונות של 16-8, אבל יש פה דבר שעובד מאוד חזק בגוף שלנו, הוא נקרא שעון צירקדי. אנחנו בני אדם מכוותים לפי השמש. חוזרים לאדם הקדמון, יצאנו בבוקר מהמערה, קמנו, היה לנו מלא אנרגיה, הלכנו לצוד, אכלנו, חזרנו, ובסוף כל הביולוגיה שלנו יושבת על השמש ועל הסייקל סביב השמש. ואגב, כל האופנות שרצות היום על הצום לסירוגין, השורה התחתונה שאתם בעיניי צריכים לקחת, זה לא לאכול בלילה, אוקיי? אנחנו עובדים הכי טוב עם אכילת יום, ועם כמה שפחות אכילת לילה. אין בכך לומר שאתם לא יכולים לקחת משהו בלילה, כי האדם הקדמון הלך לישון בערך ב-6 או ב-8 בערב, ואנחנו עדיין ערים ב-11, ואולי אנחנו צריכים לאכול משהו קטן בלילה, אבל כדאי שהוא לא יהיה מאוד עשיר בפחמימות, אבל זה כבר סיפור אחר. אבל תראו לכם שמבחינה של תפקוד ביולוגי מיטבי, אנחנו עובדים הכי טוב עם אור היום, גם אנשים ינשופים אגב, גם אנשים שעובדים יותר טוב, הם לא ערניים בבוקר והם לא ישנים טוב בלילה, אנחנו עדיין יצורים של יום. עדיף לנו בפער לאכול את רוב הקלוריות בחלק העליון של היום, בחלק המואר של היום. מטאבוליזם נגיד של פחמימות הוא יותר טוב בבוקר, הוא יותר טוב בשעות הבוקר, לעומת הערב. אז נגיד מישהי שיש לה אינסולין רזיסטנס או סוכרת הריונית, או עדיף לה לאכול את הפחמימות במהלך הבוקר, בשעות היום, ולא בערב. זה נורא מעניין מה שקורה לנו בגוף. השעונים האלה, השעון הצירקדי הזה, שפתח תורה שלמה שנקראת כרונו-תזונה או כרונו-נוטרישן, בעצם נותן לנו אפשרות לעבוד בצורה הכי טובה עם הגוף. זאת באמת לא כזאת בעיה, אנחנו מתוכנתים לאכול ב3 פיקים. הורמון הרעב והסובה יש להם 3 פיקים, בוקר, צהריים, ערב. היום מחולק ל3. אתם לא חייבים לאכול ארוחת בוקר, נכון, אבל איפשהו בשעות הבוקר הגוף שלכם צריך את ההתנאה הזאת. לא חייבים לעשות חלון של 16 שעות, מספיק שתפסיקו לאכול בלילה. מספיק שאגב, החלון האידיאלי הוא 12 שעות, הוא מין 8 כזה, מאור היום עד רדת החשיכה. הגוף שלנו אוהב, השעונים שלנו, השעונים הביולוגיים, השעונים הצירקדיים, אוהבים זמני ארוחות קבועים. לא תמיד זה מתאפשר. לפעמים אני כן צריכה לאכול במפוזר כי אני סטודנטית, או אני צריכה לאכול ארוחות קטנות כי אני במשמרת, אבל הגוף שלנו יעבוד טוב יותר עם זמנים קבועים לארוחות. אמרנו ארוחות באיכות טובה, ארוחות שמספקות סובה, ארוחות בזמנים קבועים, אוקיי? חלון האכילה האידיאלי הוא במהלך היום, אז אם אתם כבר עושים 16-8, אוקיי? ואתם מדלגים על ארוחת בוקר ומתחילים לספור באמצע הלילה, אתם לא ממנפים את השיטה לטובתכם, אתם לוקחים את מה שהגוף צריך לעשות בלילה, ומוחקים אותו, אתם בעצם מהירים אותו, אתם עושים לו מטאבוליזם אחר. אנחנו רוצים לאכול עד כמה שזה מסתדר בשעות היום, ולהפסיק לאכול בלילה. אנחנו בלילה צריכים לתקן את הגוף, אנחנו בלילה צריכים לעברר את התת מודע שלנו, אנחנו צריכים לעשות תיקונים לכל מה שעובר לנו במהלך היום. ההשפעה הלכה למעשה של יציאה מאיזון של השעונים הביולוגיים שלנו, מה ההשפעה? ההשפעה על רעב וסובה. אם אנחנו במהלך היום צריכים הורמון רעב שיהיה גבוה כדי שנאכל, והורמון סובה שיהיה נמוך, הם שניהם משתנים בהתאם לארוחות, כן? בלילה אנחנו רוצים הורמון סובה גבוה, והורמון רעב נמוך, אנחנו לא רוצים להתעורר רעבים. אבל אם אני מתחילה, וזאת ההפרשה שהגוף שלנו עושה בלילה, אבל אם אני מתחילה לשחק עם שעות השינה, ואני לא ישנה כמו שצריך, אני לא אוכלת כמו שצריך,
אני משבשת איתותים של רעב ושובע בגוף שלי. זה לא סתם כל הקלישאות שרצות היום, כאילו זה לא סתם העצות האלה של לישון כמו שצריך, יש איזה חזרה, אולי זה לא חזרה עכשיו, אבל יש התייחסות לרפואת הרמב"ם, לא, אני לא מבינה גדולה בדבר הזה, אבל המשפט הזה של תאכל כמו מלך, תאכלו במהלך היום, תאכלו כמה שפחות בלילה, זה ה-take home message, תאכלו 3 ארוחות מרוכזות ביום לשובע באיכות טובה, ואתם תראו שזה גם מאזן לכם את התחושה הגופנית ואת חוויית הרעב והשובע שלכם. לא ישנים טוב בלילות, ערים בלילות, יש שיבוש הורמונלי שמשפיע על ההתנהלות שלנו עם האוכל. ואם גם יש לי איזשהו דיאלוג מאתגר או מורכב עם אוכל, אדרבה, זה רק זורק אותי כאילו למקומות של הלופים האלה, של כאילו מה קורה לי פה. תקראו על זה, תתעניינו בזה, מי שרוצה אני אספר בהזדמנות, זה נושא, וואו, מדהים. איכות האכילה, הרכב הארוחה, תזמון האכילה, 3 אלמנטים שאפשר לקחת אותם להרבה מאוד כיוונים, הם לא איזה עשה ואל תעשה מאוד מאוד נחרצים, גם אם תיקחו משהו אחד ותעשו קצת מזה, זה מדהים, זה יעשה שינוי, וזה לא עכשיו לקבל החלטה גדולה של יאללה, אני עושה תהליך תזונתי גדול ושלם, לא, אני עושה קצת, אני עושה את מה שמתאים לי ושאני מרגישה שאני מסוגלת בתקופה הקרובה. רעב רגשי, אני עוברת על זה בזריזות. רעב רגשי הוא לא בהכרח שלילי, למרות שזו הקונוטציה, רעב רגשי יכול להיות דבר מאוד חיובי כשאני פוגשת חברות, כשאנחנו הולכות לאכול, כשאני חוגגת את החיים, כשאני עושה את זה בצורה מודעת, אני מרגישה נהדר עם הרעב הרגשי הזה, אנחנו לא סתם, אנחנו יודעים ליהנות מאוכל, אנחנו מקשרים אותו גם לדברים חיוביים, פנטסטי, זה רעב רגשי נהדר. הקונוטציה השלילית שלו קשורה לתהליכים שקורים לי אוטומטית, וכשהרעב הזה מתעורר, שאני בחוויה רגשית שלילית. שיש לי, בדיוק דיברנו על הפעמונים, דיברנו, אני פה שעה חופרת לעצמי, אבל כשהזכרתי קודם את הפעמון הזה של פבלוב, יש לי איזשהו צימוד בין מצב רגשי מסוים, אני נורא עצבנית, אני חייבת לפרק משהו, אוקיי? זה בדרך כלל השימוש ברעב רגשי. אבל אם אני מצליחה להבין את מקורות הרעב הרגשי הזה, למשל נתנו דוגמה קודם על נשים ורעב הורמונלי, אוקיי? המקור של הרעב הראשוני היה הורמונלי. הנשים שבינינו, מי שסבלה או סובלת עדיין מתסמונות קדם דיסטיות, מכירה את החוויה של בור בבטן. בור. עכשיו, אם אני יודעת להיות רגועה לגבי זה, ולוקחת בחשבון שפעם בחודש יש לי בור בבטן, עוברת קצת בקרת נזקים, אומרת, טוב, לא נעים, לא נורא, וננסה להתקדם, ושאר החודש אני ככה חוזרת לתלם. או האם מה שקורה לי, כשאני דורכת קצת מחוץ לקווים, כשאני מתנהגת בצורה שאני לא רוצה להתנהג, כשאני באיזו חוויה של חוסר איזון וקונפליקט, מה קורה לי שם? האם יש לי התכנסות חזרה לקווים? האם יש לי ערעור של התגובה הלא רצויה? רעב רגשי, אם אני מצליחה לזהות מאיפה הוא מגיע, אם אני מצליחה לזהות את האוטומטים, אם אני מצליחה לזהות את ה-state of mind הכללי, כן, אם אני רואה שכולם מבואסים, אז אולי גם לי קצת יותר קל להבין למה אני באכילה רגשית, למה אני פונה לאכילה דופמינית, לאכילה סרוטונינית, למה אני מחפשת את הדברים האלה, מה קורה לי כשאני משועממת. לא תמיד ההבנה הזאת פותרת, כן, כאילו אומרים שמודעות היא חצי הדרך, לא תמיד ההבנה תפתור לי את הבעיה, אבל אם אני אזהה את מקור הרעב, אם אני אוכל למקם אותו, אם הוא פה, אם הוא בפה, אם יש לי חור בבטן, אם זה משהו בראש שצריך להתפרק, אני אוכל, זה עניין עדין, אבל אני אוכל להשפיע על מה שקורה לי שם. אם יש משמעות למה שעובר עליי, יש לי את היכולת לבחור, יש לי את היכולת לבחור, זה עושה את האכילה הרבה יותר נינוחה. עכשיו, למה אנשים בעצם אומרים, כשאני במוד של האכילה רגשית, אני יכולה לאכול בלי סוף, אני בחיים ושובע? ברור, כי הוויד, החור הזה שאני מנסה למלא, הוא לא חלל מוחשי, הוא חלל מטאפורי, הוא חלל רגשי, הוא חלל מטאפורי. ואני מנסה למלא חלל מטאפורי בחומר, אז sure enough, זה לא מספק לי חוויה של סובה, ולכן המושג כאילו, אני לא סובעת מאכילה רגשית. אנשים לא סובעים מאכילה רגשית, וזה ההסבר. הניסיון לסבוע
למלא משהו מטאפורי במשהו קונקרטי. זה לא סוגר. אכילה רגשית היא פשוט עולם כל כך שלם, אבל אני חושבת שמעט התבוננות עצמית וקצת הבנה, מצד אחד סלחנות לעצמי, ומצד שני גם לחפש את נקודות ההפעלה שלי, ולראות איך אני מרככת אותן, יכולות לעזור לי, לכן, לנהל שיחה יותר אפקטיבית עם הרגלי האכילה שלנו. ואם אני ככה אסכם את זה רק בעוד כמה נקודות קטנות שעלו, שגם מתקשרות לכל הדברים שעלו פה עד עכשיו, חשיפה לשמש לאורך היום, כי אורכי הגל שונים, אם זה מסתדר ואם זה מתאפשר, מסנכרנת מעולה את השעונים הביולוגיים שלנו, את השעון הצירקדי ואת השעונים הביולוגיים שלנו. באמת, זה לא סתם, חוזרים ואומרים היום כל הזמן, תצאו לשמש, תהיו רגועים, זה נכון, זה נורא משמעותי. ואם אני אומרת, טוב, עכשיו אני גם ככה לא עושה שום דבר, אבל אני אצא קצת לשמש, כי איריס אמרה שזה טוב, מעולה, מעולה, זה טוב, זה אדיר. תצאו לשמש, חשיפה לשמש, אם אפשר לאורך היום, כי השפעת השמש במהלך היום שונה, אורכי הגל שונים. זה עושה את ההכנה שלנו להבדל בין יום ולילה, זה עוזר לגוף שלנו להתכוונן. שינה איכותית ומספקת מאפשרת לגוף שלנו לעבוד בצורה אידיאלית. אגב, חוסר שינה לאורך זמן, מראים לנו הורמוני לחץ, מראים לנו אדרנלין וקורטיזול. וזה כבר פותח לנו לופ שלם של דברים שדיברנו עליו. שינה איכותית ומספקת מאפשרת לנו איזון גופני, כולל השפעה על תהליכי רעב ושובע לאורך היום. חשוב. פעילות גופנית מגוונת, פעילות גופנית היא הדבר שנמצא באופן מובהק קשור לתוחלת חיים ארוכה, בריאות, השפעה על השינה שלנו, השפעה על הזיכרון, השפעה על מצב רוח, ראייה קצרה. ניהול מתחים חוזרת לזה שמתח משפיע על התפקוד הגופני שלנו. רוצים גוף נפש? זה. אם אני במתח, אם מישהו מאיים עליי עם סכין, אף אחד לא יכול להגיד לי, טוב, תשמע, תרגעי, הכל בראש. לא הכל בראש. אבל בחלק גדול מהמקרים, אנחנו יכולים ללמוד איך לנהל את המתחים שלנו, למצוא טכניקות להרגעה. אם זה לצאת לחבק עץ, אם זה ללכת לרוץ, אם זה לפגוש חבר'ה, אם זה משהו שהוא חיובי, כן? ושעוזר לנו מדיטציה, מיינדפולנס, ושעוזר לנו קצת להפיג את המתחים האלה. כי כבר הבנו מה קורה לנו בגוף שמשפיע על התנהגות, שמשפיעה על המצב הרגשי שלנו. ופחות מסכים, אני חייבת לשים את זה משני טעמים. אחד, כי האור שיש במסך, האור הכחול הקצר, משפיע על הפרשה של הורמון שנקרא מלטונין, שהוא הורמון השינה שלנו, וכל החשיפה המתמדת למסכים, ובפרט, כן, בשעתיים שלוש שלפני השינה, פוגעת באיכות השינה שלנו, אוקיי? ועוד דבר שהמסכים האלה מספקים לנו, זה מתח. ואם אני מתחילה לפני השינה להתחיל לעשות סקרול בטלפון, ואני חשופה גם לאור הכחול של הטלפון, וגם לכל האקשן שקורה שם, זה משפיע על היכולת שלי לישון שינה איכותית. הכל קשור בהכל. משמעות והוקרת תודה זה באמת דבר גדול ומקסים להגיד, אבל בסוף, גם בתקופה הזאת אנחנו רואים שאם הדבר שאנחנו בוחרים לעשות, בין אם זה ספורט, בין אם זה לבשל לחיילים, ובין אם זה כל דבר אחר, אם הוא ממלא אותנו באיזושהי תחושה נכונה של משמעות, אם אני עכשיו פוצחת באכילה בריאה, זה אולי רציתי, אולי לא, אבל זה נותן לי איזושהי משמעות, ואני מעריכה את מה שאני עושה בשבילי, ואני מכירה את מה שאני עושה, זה רק בריאות. זה משפר את ה-well-being שלנו, ויכול להשפיע שוב על המצב הגופני שלנו. אז נעריך את מה שיש. אני חושבת שסיימתי. כמה זמן זה היה? קצת יותר משעה, נכון? שאלות? שיתופים? טענות? בקשות? טוב, אז ביי.
תודה רבה. אוקיי, אם תרצו את המצגת, אני אעביר אותה בשמחה. ואם יש שאלות שמתחשק לשאול דווקא אחר כך, אז גם בשמחה. ותודה רבה למי שהצטרף, ותודה על ההזדמנות לחפור לכם. באמת, רק תנו לי. תודה, איריס. תודה. תודה רבה. תודה, תודה, היה מעניין כיף. ממש. ממש איריס, מעניין. תודה. הרבה מידע. תודה. הרבה מידע. כן. רק בריאות. איריס, תודה רבה, זה היה מרתק. תודה לכם שבאתם. תודה רבה. איריס, תודה. הפגנת המון ידע, תודה. המון. יו, אני חושבת היה ממש שזה, מעניין. כן? ממש, כן. יופי. אז אני באמת רוצה להגיד שאם יש שאלות, ולפעמים במעמד הזה קצת פחות בא לנו לשאול אותן, אז יש טלפון שלי ואת המייל שלי, ואפשר כיף ליצור קשר. אפשר גם בגינה לשאול את השאלות האלה? רק את, אני אעשה לך פרוטקציה. יאללה, רק תודה, בריאות. איריס. תודה, איריס. תודה תודה, לכם. לילה טוב. נהדר. תודה. תודה רבה. תודה, לילה טוב. ביי. לילה טוב. תודה. ביי. אני חושבת שלא הקלטתי. לא, אני הקלטתי. בואו. ביי לכולם, אני סוגרת. גיל. גיל גול.